ציפור כחולה, חולה, כתבה ריקי זקן. הציפור הכחולה היום חולה. ומה זה בעיניה? מדוע דמעה? הציפור הכחולה היום אינה יכולה. היום עליה לנוח, הקץ היום למעופה. נבדוק לחום, ניתן לה תרופה. תרופה מיוחדת, כזו שתצחיק אותה, כזו שתגרום לה לנטר. כי דמעה בעיניה, היום ולא יותר. כי הציפור הכחולה, היום חולה, ואנחנו נעזור לה. ניתן נשיקה על מצחה החם, ופרח קמומיל מיוחד, שישכיח את העצב תכף ומיד. והציפור הכחולה תיישר כנף, תצחצח מקור. ונעוף שוב ביחד מארץ הכפור, אני והציפור.